פרשת תצווה ליל שישי, סייעתא דשמיא. ואיס שתי קצויס שתי הו אבויס איס תיתן על שתי המשבצויס ונוסתו על כספויס או איפויד אל מול פונוב. ויעתרתין גדילן דאלתרתין סיטרוי תיתן על תרתין מרמצתה ותיתן על כתפי איפוד על הכבל הפועי. ואת שתי קצות של שתי האבותות, שני ראשיהם של כל אחת ואחת, תיתן על, על שתי המשבצות. הן הן הכתובות למעלה בין פרשת החושן ופרשת האפוד, ולא פירש את צורכן ואת מקומן. עכשיו מפרש שיתקע בהן ראשי האבותות התחובות בטבעות החושן לימין ולשמאל אצל הצוואר, שני ראשי שרשרות הימני תוקע במשבצת של ימין ושל, וכן בשל שמאל. שני ראשי שרשראות השמאלית. ככה זה צריך להיות מחובר, החושן לכתפות האפוד. ונתת המשבצות על כתפות האפוד, אחת בזו ואחת בזו, כלומר, האפוד מגיע עד פה. אז על כתפות האפוד שם את המשבצות האלה עם הזהב, אחת בזו ואחת בזו, נמצאו כתפות האפוד מחזיקין את החושן שלא ייפול, ובהן הוא תלוי, ועדיין שפת החושן התחתונה הולכת ובאה, למטה זה עדיין לא מוחזק, ונוקשת על קריסו, ואינה דבוקה לא יפה. לכך הוא צריך עוד שתי טבעות לתחתיתו, כמו שמפורש והולך, אל מול פניו של אפוד שלו ייתן המשבצות בעבר הכתפות שכלפי המעיל, אלא בעבר העליון שכלפי החוץ, והוא קרוי מול פניו של אפוד, כמו אותו עבר שאינו נראה, אינו קרוי פנים. ועושה איסו שתי טבעי זו ושמתו איסו על שני קצו איסחו אישן על ספוסו ישר אל עבר הו איפויד בו איסו ותאבד תרתין איזקן דידה ותשאבי יתון על טרין סיטרי תחושנה על ספתי דילי עברה דאפודה מלגב על שני קצות החושן הן שתי פאותיו התחתונות לימין ולשמאל על שפתו אשר אל עבר האפוד ביתה הרי לך שני סימנים האחד שיתנה משני קצות של תחתיתו של החושן שהוא כנגד האפוד, שעליונו אינו כנגד האפוד, ודאי שלא. שהרי סמוך לצוואר, והאפוד נתון על מותניו, ועוד נתן סימן שלא יקבעם בעבר החושן שכלפי חוץ, אלא בעבר שכלפי פנים, שנאמר ביתה. ואותו העבר הוא לצד האפוד, שחשב האפוד חוגרו לכהן ונקפה לסינר לפני הכהן על מותניו, וקצת קריסו מכאן ומכאן, עד כנגד קצות החושן וקצותיו שוכבין עליו. ועושיסו שתי טבויזו, ונוסתו איסום על שתי חספויס, הו איפויד מלמטו, ממול פונוב לאומס מחברתוי, ממעל לחישבו איפויד. ותאבד תרתין איזקן דידה, ותיתן יתון על תרתין, כתפי אפודה מלכבל אפוי, לכבל בית לופי מילווי להם ין אפודה. על שתי כתפות האפוד מלמטה, שהמשבצות נתונות בראשי כתפות האפוד העליונים, הבאים על כתפיו כנגד גרונו, ונקפלות ויורדות לפניו. והטבעות ציווה ליתן בראש, בראשן השני שהוא מחובר לאפוד. והוא שנאמר לאומת מחברתו, סמוך למקום חיבורן באפוד, למעלה מן החגורה מעט, שהמחברת לאומת החגורה ואלה נותנים מעט בגובה זקיפת הכתפות, הוא שנאמר ממעל לחשב האפוד. והן כנגד סוף החושן, ונוטל פתיל תחלת באותן הטבעות ובטבעות החושן, ורוכסן באותו פתיל לימין ולשמאל, שלא יהיה תחתית החושן, הולך לפנים וחוזר לאחור, ונוקש על קריסו, ונמצא מיושב על המעיל יפה. בעצם רש"י מסביר את זה כבר כמה פעמים, גם בהתחלה הוא הסביר את הכל. עכשיו, לפי הפסוקים הוא מסביר את זה שוב. ממול פניו בעבר החיצון. וירקסו אס החוישן מיטה בו איסו, ולטה בו איסו איפוד בפסיל תחילס לי, יויס על חישב או איפויד, ולא איזך החוישן מעל או איפויד. ויחדון יתחו שנמי איזקתי לי איזקתה דה איפודה בחוטה, נתחלת למאה וילם ין איפודה, ולה יתפרקחו שנמי לבי איפודה. רשי וירקסו לשון חיבור, וכן מרוכסי איש, חיבורי חבלי רשעים, וכן והרכסים לבקעה, הרים הסמוכים זה לזה שאי אפשר לירד לגי שביניהם, אלא בקושי גדול, שמתוך סמיכתן, מתוך סמיכתן, הגי זקופה ועמוקה, יהיו לבקעה ומישור, ונוחה לילך. להיות על חשב האפוד, להיות החושן דבוק על חשב האפוד, ולא ייזח לשון ניתוק, ולשון ערבי הוא כדברי דונש בן לברת. ונוסו אהרוינס שמויס בני ישראל בחוישן המשפוט, על ליבוי בבוי אוהל הקוידש לזיכרון לפני אדוינו, אוי תומיד. ואיתו לארון יד שמעת בני ישראל בכל שנדינה ליבי במי עלי לקוד שלה דוכרן הקדם עדינו אוי תדירה ונוסתו אל חוי שנה משפוט אס הו אורים
ועס התומים, והיו הלב אהרוין בבויוי לפני אדוני, ונוסו אהרוינס משפט בני ישראל על ליבוי לפני אדוני תמיד. ותיתן בחוישן דינה, יתוריה ויתומיה ויון על ליבה דהרון במי עלי קדם אדוני, ואיתו לארון ידינה לבני ישראל על ליבי קדם אדוני תדירה את ההורים ואת התומים. הוא כתב שם המפורש שהיה נותנו בתוך כפלי החושן, שעל ידו הוא מאיר דבריו ומתמם את דבריו, שזה נקרא אורים ותומים. ובמקדש איני היה החושן שאי אפשר לכהן גדול להיות מחוסר בגדים. אבל אותו השם לא היה בתוכו, ועל שם אותו הכתב הוא קרוי משפט, שנאמר ושאל לו במשפט האורים. את משפט בני ישראל, דבר שהם נשפטים ונוכחים על ידו אם לעשות דבר או לא לעשות. ולפי מדרש הקדש, שהחושן מחפר על מעוותי הדין, נקרא משפט על שם סליחת המשפט. וזה גמרא במסכת ערכין, שהחוישן מחפר על עיוות הדין. ועוסי סועס מעילו האפוד כליל תחילס, ותעבד ית מעילה דאפוד הגמיר תיכלה, רשי את מעילה האפוד שהאפוד ניתן עליו לחגורה. אז מעיל, ועל זה לובשים את האפוד, ובעצם האפוד זה החגורה של המעיל הזה. כליל תחילת כולו תחילת שאין מין אחר מעורב בו. ואוי אופי רואי שאי בסויכו יסופו יהיה לפיו סוביב מעשה או ירק, כפי סחרו יהיה לוי, לוי אי קורי אב, יהי פומרי שאי כפי לגבי, תור היהי מקף לפומי סחור סחור עובד מחי, כפום שיריין יהי לי להתבזה. והיה פי ראשו, פי המעיל בגובו, הוא פתיחת בית הצוואר. בתוכו, כתרגומו כפי לגבי, כפול לתוכו להיות לו לשפה כפילתו, והיה מעשה הורג ולא במחת. כפי תחרה, למדנו שהשריונים שלהם פיהם כפול. מה זה השריונים? התחרה, זה למעלה. טוב. עכשיו, לא ייקרא, כדי שלא ייקרא. והקוראו עובר בלב שזה ממניין לוין שבתורה. וכן לא ייזח החושן וכן לא יסורו ממנו, הנאמר בבדי אהרון, כל הדברים האלה זה בכלל מצוות לא תעשה שיש בתורה. ואוסיסו על שולוב רימוני תחילס וארגומון וסעילה השוני על שולוב סביב ופעמוני זהוב וסעיחום סביב. ותעבד על שיפולוי רימוני תיכלה וארגבן העוצבה זוהיר על שיפולוי סחויר סחויר וזגין דדאבה ביניון סחויר סחויר. רימוני עגולים וחלולים היו כמין רימונים, עשויים מבד. העשויים כביצת תרנגולת ופעמוני זהב, זגים עם אינבלין בתוכם, בתוך העיגולים האלה שעשויים מאריגה מסוימת. בתוכם סביב, ביניהם סביב בין שני רימונים, פעמון אחד דבוק ותלוי בשולי המעיל. פעמוין זהוב ורימוין פעמוין זהוב ורימוין על שולי המעיל סוביב זגה דדאבה ורימון על שולי פולי מעיל הסחויר סחויר פעמון זהב ורימון פעמון זהב ורימון אצלו. והיו על אהרון לשורייס ונשמקו אלוהי בבוי אל הקודש לפני אדוני ומצי סוי ולא ימוס ויהי על אהרון לשמש וישתמע קלי במעלי לקודש הקדם אדוני ובמפקי ולא ימות. רשי ולא ימות מכלל לב אתה שומע הן? אם יהיה לו, לא יתחייב מיטה. האם ייכנס מחוסר אחד מן הבגדים הללו, חייב מיטה בידי שומיים. אבל יש כאן בעיה. הוא אומר, ונשמע כולו בבואה לקודש. אבל כשהוא נכנס לקודש, הוא לא היה עם בגדי זהוב, שלא יהיה כסנגור, קטגור נעשה סנגור. היה נכנס בבגדי לובון. לכן, אמר לי חבר שלי, הרב זומר, שכאן הוא מדבר לפני חטא העגל, אבל באמת אחרי חטא העגל, היה נכנס בלי זה. ולכן כתוב בגמרא במסכת יומא שהיה שם נישתיק. מה זה נישתיק? רשי אומר, טבעת שהייתה מחוברת לכלי, למה שהיא תנקוש משום ונשמע קולו בבואה לקודש. הרי יש את זה. לא, זה היה לפני חטא העגל. אחרי חטא העגל היה את הנישתיק הזה. ואוסיס אוציס זוהוב תוהוי רופי תחתו לוב פיתוי חייכו יסום קוידש לאדוינוי. ותא בציצה דידי עבדכי בתגלוף הלא יכתב מפרש קודש לאדוינו יציץ כמין טס של זהב היה ורוחב שתי אצבעות מקיף על מצח מאוזן לאוזן. כאן על המצח רוחב שתי אצבעות מאוזן לאוזן. ושמתו איסוי על פסיל תחילס ואויו על המצנופס אל מול פני המצנפס יהיה. ותשוויתי על חוטה דתחלת ויהי על מצנפת לקבל אפי מצנפת יהי. רשי על פתיל תחלת ובמקום אחר הוא אומר ויתנו עליו פתיל תחלת.
ועוד כתיב כאן והיה על המצנפת, ולמטה הוא אומר והיה על מצח הארון. אז איפה זה? ובשחיטת קודשים שנינו, שערו היה נראה בין ציץ למצנפת, ששם מניח תפילין. כלומר, הציץ היה עד פה, המצנפת הייתה מפה, פה ישם תפילין. למדנו שהמצנפת למעלה בגובה הראש, ואינה עמוקה להיכנס בכל הראש עד המצח. והציץ מלמטה והפתילים היו בנקבים, ותלויים בו בשני ראשים ובאמצעו שישה, בשלושה מקומות הללו. פתיל מלמעלה, אחד מבחוץ, אחד מבפנים פה, כנגדו, וקושר ראשי הפתילים מאחורי העורף, שלושתן, כאן, כאן וכאן, ושלושתם הולכים אחורה, ונמצאו בין אורך התס, פתילי ראשיו מקיפים את הקודקוד, ופתיל האמצעי שבראשו קשור עם ראשי השניים, והולך על פני רוחב הראש, ככה, מלמעלה, נמצא עשוי כמין כובע, ועל פתיל האמצעי הוא אומר, והיה על המצנפת, והיה נותן הציץ על ראשו כמין כובע על המצנפת, והפתיל האמצעי מחזיקו שאינו נופל, והטס תלוי כנגד מצחו. ונתקיימו כל המקראות, פתיל על ציץ וציץ על הפתיל, ופתיל על המצנפת מלמעלה, פילי פלויים. והיו על מצח הארון, ונוסע הארון, נסע בין הקדושים אשר יקדישו בני ישראל, לכל מתנה עסקות שהם, והיו על מצחו יתומיד לרוצאין להם, לפני יד עינוי. ויהיה על בית עינו ידי אהרון, ויתו לאהרון ית הוויית קודשי עד יהיה קדשון בני ישראל לכל מתנת קודשיון, ויהיה על בית עינו יתדירה לרעב ולהון קדם עד עינו. רשי, ונשא אהרון לשון סליחה, ואף על פי כן אינו זז ממשמעו, אהרון נושא את המסע של אבון, נמצא מסולק האבון מן הקודשים. את אבון הקודשים לרצות על אדם ועל החלב שקרבו בתומעה, בטעות כמובן, כמו ששנינו, איזה אבון הוא נושא, אם אבון פיגול, הרי כבר נאמר לא ירצה, ואם אבון נותר, הרי נאמר לא יחשב, ואין לומר שיחפר על אבון הכהן שמקריב, שיקריב את המשה, הרי אבון הקודשים נאמר, ולא אבון המקריבים. אינו מרצה, אלא להכשיר את הקורבן. והיה על מצחו תמיד, אי אפשר לומר שיהיה על מצחו תמיד, שהרי אינו אלא בשעת עבודה. אלא תמיד לרצות להם. אפילו אינו על מצחו, שלא היה כהן גדול עובד באותה שעה, זה עדיין מחפר. ולדברי האומר, עודהו על מצחו מחפר ומרצה ואם לא ואינו מרצה, אז נדרש על מצחו תמיד מלמד שממשמש בו בעודו על מצחו, שלא ישיח דעתו ממנו. ושיבצתו אקסוינס שיש, ואוסיסו מצנפס שיש, ואבנית תעשה מעשר ואיקאים. ותרמץ כיתון אבוצה ותאבד מצנפתא דבוצה והם ינה תאבד עובד הצייר. ושיבצתה, עשה אותם משבצות משבצות, וכולם של שש. כן? שש זה הכוונה פשטן. אז עושים הכל מפשטן, ובצורה של משבצות משבצות. ולבני אהרון תעשה חוטון אויס, ואוסיסו להם אבניתים, ומגבו אויס תעשה להם לחובויד ולספאורס. ולבני אהרון תאבד כיתונים ותאבד לאון המיינין, וחובעין תאבד לאון לעיקר ולתושבחן. ולבני אהרון תעשה כותנות, ארבעה בגדים הללו ולא יותר, כתונת ואבנת ומגבעות היא מצנפת. ומכנסיים הכתובים למטה בפרשה. וילבשתו איסום אסערו אינוכיחו ואסבונו ואיתו יום מושכתו איסום ומילא איסו איס ידום וקידשתו איסום וכיהנו לי. ותלבש יתון ית אהרון החוך וית בנוי אימי ותרב יתון ותקרב ית קורבן הון ותקדש יתון וישם שון קדמי. רשי, וילבשתה אותם את אהרון, אותם האמורים באהרון, חוישן ואפוד ומעיל וכתונת השבץ, מצנפת ואבנת וציץ ומכנסיים הכתובים למטה בכולם. ואת בניו איתו אותם הכתובים בהם, אז תלביש לו את זה ולהם את זה, ומשכתה אותם את אהרון ואת בניו בשמן המשחה, ומילאתה את ידם כל מילוי ידיים לשון חינוך, כשהוא נכנס לדבר להיות מוחזק בו מאותו יום והלאה הוא. ובלשון לעז, כשממנים אדם על פקודת דבר, נותן השליט בידו בית יד של אור שקוראים גנת, כפפה, ועל ידו הוא מחזיקו בדבר, וקוראים לאותה מסירה רוי שטיר. זה נקרא להלביש, להסמיך, והוא מילוי ידיים. ועשה להם מכנסי ווד לחסיס בשר ערבו ממוסניים ועד ירי חיים יהיו, ועיבד לאון מכנסים דבוס לחסה בשר ער יתה מחרצן ועד ירקן יהון. ועשה להם לאהרון ולבניו מכנסי ווד הרי שמונה בגדים לכהן גדול וארבעה לכהן אדיוט. והיו על הארון ועל בנו בבוי אומן לו אל מויד אוי וגישתם אל המזבח לשורס בקוידש ולא יישו אבוין ומי יישו חוקס אילום לא יאו לזרעוי אחרוב. ויון על הארון ועל בנוי במי אלהון למשכנזים נאו במקרב הון למדבך לשמשה בקודשה ולה יקבלון חובה וימותון כי עם עלם לי ולבנוי בתרוי.
והיו על הארון, כל הבגדים האלה על הארון הראויים לו, ועל בניו האמורים בהם, זאת אומרת, כל אחד מה שמתאים לו, בבואם אל אוהל מועד להיכל וכן למשכן. ולא יישאו אבון ומתו, הלמדת שם משמש מחוסר בגדים, במיטה. חוקת עולם לא, כל מקום שנאמר חוקת עולם הוא גזירה מיד ולדורות לעכב בו. וזה הדובור אשר תעשה להם לקדש או יישום לכהן לי לקח פר אחד בן בוקור ואילים שניים תמימים. ודין פתגם עדיתה עבד לאון לקדש יעתון לשמה שקדמה יישב תור חד בר תורי ודיכין טרין שלמין. רשי לקח כמו כך. ושתי גזרות הן אחת של לקיחה ואחת של לקיחה ולהן פתרון אחד, אותו הרעיון. פר אחד לחפר על מעשה העגל שהוא פר. ולחם מצויס וחלויס מצויס בלולויס בשמן ורקיקי מצויס משוחים בשומן סוילס חיטים תעשה או יסום ולחם פתיר וגריצין פתירין דפילן במשך ואספוגין פתירין דמשיכין במשך סולטה חיטין תעבד יתון ולחם מצות וחלות מצות ורקיקי מצות הרי אלו שלושה מינים רבוחה וחלות ורקיקין לחם מצות היא הקרויה למטה בעניין חלת לחם שמן על שם שנותן שמן ברבוחה כנגד החלות והרקיקין וכל המינים באים עשר עשר חלות בלולות בשמן, כשאין קמח, יוצק בהן שמן ובוללן. משוחים בשמן, אחר אפייתן מושכן כמין כף יוונית שהיא עשויה כנון שלנו, אז הוא שם עליהם את השמן. ונתתה, ונוסעתו יישום על סל אחד, ויקרבתו יישום בסול ואספור ואס שני הועילים, ותיתן יתון על סל אחד ותקרב יתון בסל אביתו רביית טרין דיכרין, ויקרבת אותם אל חצר המשכן ביום הקמתו. ויעש אהרון ואת אהרון ואת אהרון ואת בנו תקריב אל פסח אוי אל מועד ורוחצתו יישום במועים ויעת אהרון ויעת בנו יתקרב לתרם משכן זימנה ותסחי יתון במאיה ויקרבת אותם אל חצר המשכן ביום הקמתו ורחצת זו תבילת כל הגוף ולוקחתו אס הבגודים וילבשתו אס אהרון אס הקטוינס אס הקוטוינס ואיס מעיל הו איפויד ואיס איפויד ואיס החוישן ועובדתו לאי בחי שבו איפויד ותסביית לבושיה ותלבשיית אהרון יד כיתון אביית מעיל אפודה ויד אפודה ויד חושנה ותתקן לי בהם ין אפודה ואפדתה קשת ותקן החגורה והסינר סביב אותיו ושמתו המצנפס על רוישי ונוסתו אסני זרקו ידש על המצנופס ותשב עם מצנפתה על רישי ותיתן יד כלי לדקוצ'ה על מצנפתה נזר הקודש זה הציץ על המצנפת כמו שפירשתי למעלה על ידי הפתיל האמצעי ושני פתילים שבראשו הקשורים שלושתן מאחורי העורף הוא נותנו על המצנפת כמין כובע, כמו שהסביר מקודם. ולוקחתו אל שמן המשחו ויוצקתו על רוישו ומשכתו או איסוי. ותיסע ויית משחה ודירבו אותה ותריק על רישי ותרביית היום משכתה אותו, אף משחה זו כמין כי, כף יוונית, שנותן שמן על ראשו בין ריסי עיניו ומחברן באצבעו. על ראשו בין ריסי עיניו ומחברן באצבעו. כאן למטה הוא מסביר שהכוונה בצורה כזאת, איך בדיוק על ראשו אולי ככה, מה זה בין ריסי עיניו, אולי גם פה וגם פה, בצורה כזאת זה יוצא. לא יודע בדיוק. טוב, עד כאן השיעור של ליל שישי.